מכבי חיפה. עכשיו הגנה טובה של דלפורט. נצבי, נמיד הכדור לרייס, עכשיו אולי זה ייכנס לו, עכשיו זה נכנס לו. נכניס כדור, אבל כדור קצת נמוך לשחקן כמו תומסון זה קשה, אבל לשחקן כמו רוונטה רייס, שום דבר לא קשה. רייס עכשיו, עוד שלשה שלו. נכנס תומסון עם עוד כדור חוזר בהתקפה, עכשיו נחסם על ידי קלי. עוד כדור חוזר. רייס. רייס. יש לה שעה. נכנס לו. המילטון מרים את הכדור שם לקלי. לא טוב. תרבות טובה של תומסון. קריי. רייס. רוצה עוד שלשה. נכנסת לו עוד שלשה.